חברים, היום אנחנו לחזור איתכם אחורה, לחוות קצת נוסטלגיה, להיזכר קצת בימים הטובים, ואני הולך לחזור איתכם לשנת 2003, לאחד המשחקים שאני אישית זוכר אותם טוב מאוד לטובה. Need for Speed Underground. עכשיו, אני חייב לציין שב-Need for Speed Underground שיחקתי, אבל לא יותר מדי את האמת שלא היה לי עותק פיזי של המשחק הזה, אבל כן יצא לי לשחק בו קצת. אני כן חייב לציין שיש לי עותק פיזי של Need for Speed Underground 2 שיצא שנה לאחר מכן, ב-2004. רק תדעו שהעותק הזה, שהוא דיסק, הוא עדיין עובד, ויש פה חוברת הדרכה בעברית וכל האריזה עצמה בעברית, וזה עדיין עובד וזה עדיין פועל. ונחלטתי שאני רוצה לחזור אפילו יותר אחורה מהמשחק הזה ל-Need for Speed Underground שיצא בשנת 2003 ולחוות קצת נוסטלגיה ביחד איתכם. אז אנחנו ניגש עכשיו אל המשחק שנמצא ממש כאן לידי. אז יש בעיה קטנה ואני לא יוכל לשחק במשחק בזמן שאני מקשיב לשירים שיש במשחק, וזה חבל כי לשירים האלה יש קופירייט, אבל אני כן אשים קישור בתיאור הסרטון לכמה מהשירים שאני אישית אוהב מהמשחק הזה, כי באמת שיש פה שירים ממש טובים שמכניסים אתכם לאווירה של אנדרגראונד וגורמים לכם להרגיש ממש חלק מהמשחק. אבל בתכלס, בואו נשחק. אנחנו פה בשביל לשחק, לא בשביל לשמוע שירים. אוקיי, אז בסך הכל הרעיון פה פשוט. זה האנדרגראונד מוד, וזה בעצם מצב הקריירה של המשחק, שבעזרתו אני בעצם מתקדם במרוצים, אני פותח שיפורים, מתקדם במשחק, וכל העסק הזה בעצם. זה סטורי מוד אפשר לקרוא לזה, זה הסטורי ליין של המשחק. אז בואו נעשה אקספט. טוב, שמעו, זה היה קצין חמוד. אני אישית אוהב את הדברים האלה, זה גורם לי לחזור לילדות שלי, זה באמת, זה קטע מטורף, אני לא יודע איך לעשות את זה. אוקיי, אנחנו מתחילים. אני לא יודע מה זה הרכב הזה, דחפו לפה איזו אקורה, אני נוסע פה באיזו אקורה, זו אקורה אינטגרה או RSX, אני לא בטוח. לא, זה נראה לי RSX, כן, האינטגרה הרבה יותר פשוטה, למרות שזה יכול להיות. בוא נלך נראה קדימה. רגע, יש לי נייטרו, יש לי נייטרו! אוקיי, אני מקום ראשון, יש שתי הקפות, אני מצטער שאני לא מסתכל על המצלמה, אבל מה לעשות, אני צריך להיות ממוקד במרוץ. טוב, שמעו, זה המרוץ הראשון, הרכב הזה נוסע מהר, והמרוץ הזה יחסית קל. אני לא ממש רואה את הבעיה שלי פה. איפה המד שלה? אוקיי. אני לא ממש יודע איפה המן שלי של הנייטרו. עקפו אותי. בואי נה, הקפה שנייה. בואי נה. לא, אין מצב, הוא לא מנצח אותי. שמאלה, אין מצב. ועקפתי אותו, מעולה. חבר'ה, הוא יושב לי על הזנב ואני לא מרוצה מהרעיון, אני לא יודע איך אני מסתכל אחורה ואני לא יודע איך אני יכול לראות איפה הוא נמצא מאחוריי, רק רואה אותו על המפה שם. אני פשוט אנסה להגיע מקום ראשון, הנה קו הסיום שם בהמשך. אוקיי, אני מנצח את זה. זהו חברים, הנה אני עובר פה את השטח הזה של הבנייה והנה קו הסיום. איזי, מרוץ ראשון, זה היה קל. Is that your fantasy? Look, that's Eddie. Take a good look, man. He's a winner, and winners get mad respect. It ain't just about the car, it's about the attitude. So which one of these is your car? אוקיי, חברים, אנחנו פה בבחירת מכונית ראשונה. בואו נראה איזה מכוניות יש לנו פה. יש לנו פה וולקסווגן גולף GTI. אני לא מת על הרכב הזה באופן אישי, למרות שהוא יכול להיות נחמד. יש לנו פה את ההונדה סיביק! הונדה סיביק, זה אחד הדברים. רגע, זה... אומיי, פז'ו 206. חבר'ה, זה נקרא אנדרגראונד.
אני כל כך מתגעגע לפז'ו בניד פור ספיד, תאמינו לי, זה הרבה יותר טוב מכל הוולבו שדוחפים היום. מאזדה MX-5. זה קלאסי, זה יותר מדי קלאסי, זה אחד הרייסים. ואחרון חביב, דודג' ניאון. דודג' ניאון. חבר'ה, זה אנדרגראונד, זה נקרא אנדרגראונד. אין פה למבורגיני, אין פה פורש, אין פה פגאני, אין פה בוגאטי, אין פה כלום. יש פה רק את הרכבים האלה, ויש עוד רכבים מן הסתם, אבל אין פה רכבי הייפר, אין פה רכבי... אני לא יודע איך לתאר אותם, פשוט רכבי הייפר, זה התיאור שלהם. אני באמת, אני מתלבט בין הפז'ו 206 לבין ההונדה סיביק. אני חייב להגיד, ההונדה סיביק זה הונדה סיביק, וזה מדבר בעד עצמו, אבל לא יודע, יש לי איזושהי חיבה לפז'ו 206. יש לי איזו חיבה לרכב הזה, אני לא יודע להסביר את זה. אני רואה שהמאזדה יש לה ביצועים טובים. חבר'ה, התלבטתי בין שני רכבים, בסוף השלישי לקח מאזדה MX-5. בואי לאבא. Ouch, that is seriously weak, dude. Hey, loser. All right, check it. Maybe I can help. Just you and me, one-on-one. It's money in the bank. Let's go! You want to be the best? You gotta take these boys down. If you lose, you're gone. Got it? Good. Now move it. Come here to find the latest races. The race map will show you where all the action is. מה זה יש פה פרוגרס? אחד מתוך 111? טוב, המשחק הזה הרבה יותר גדול ממה שחשבתי. יש לי פה כרגע כמה מרוצים פתוחים. יש פה לאפ נוקאוט, אוקיי, דרג רייס, דריפטים, ספרינט והקפות. אני חושב שאני אתחיל עם מרוץ קלאסי של הקפות. אני די בטוח שרוב האנשים היו לוקחים איזי בשביל למנוע לעצמם אתגר, או מדיום כי הם רוצים אתגר אבל לא מוגזם. אבל חבר'ה, שאני לא אקח הרד, זה גם עוד כסף, וזה גם הרד, אוקיי? אם יש מישהו שהוא הרד במשחקי מרוצים, זה אני. אני נורא מצטער שנשמע שוויצר, אבל זה נכון. חבר'ה, אנחנו מתחילים, אנחנו יוצאים למרוץ, אנדרגראונד, אוקיי. כרגע הרכב שלי לא משופר בכלל, ואלה תופסים קצת פור עליי, אבל זה רק ההתחלה, אז חבר'ה, יש לנו עוד זמן. טוב, הם בורחים לי כרגע, בואו הנה. בואו נכנס לי כאן, שורטקאט. אני חושב שזה המרוץ שעשינו מקודם, לא? זה מקום, אוקיי. מקום שלישי, מקום שני. לא, בואו הנה. אני רוצה לעקוף אותך. זזי. אוקיי, first place. מעולה. מקום ראשון, זה טוב. טוב, אוקיי. שמעו, יחסית לרכב שלא משופר בכלל, הוא עושה עבודה לא רעה. זאת אומרת, הוא מגיע ליותר מ-180 קמ"ש, ועוד לא שיפרתי אותו בכלל. לא ויזואלית ולא במנוע, ואני... אני נוהג על הפנים. בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות כאן דריפטים. איזה דריפט, חברים. אנחנו יכולים לעשות פה דריפטים, ולא, זאת הייתה טעות לעשות את הדריפט הזה. עקפו אותי, בואי הנה, פז'ו עקפה אותי, בואי נה. לא, היא הולכת לנצח אותי. היא תנצח אותי אם אני לא אתן גז. זהו, ניצחתי. זה היה קל מאוד. קיבלתי את הכסף. וקונטיניו. Hey, what you think? You digging it? Then you gotta win. No racing grab, no cool parts. אוקיי, יש לי בבנק 1125 בקס, או דולר, או איך שאתם לא רוצים לקרוא לזה. Let's start. אוקיי, בוא נראה. יש לי... פרונט במפרס. אוקיי, יש לי פה הרבה שהם נעולים. וואו, יש לי פה הרבה. יש פה יחסית הרבה שהם נעולים לי. אוקיי. בואו נראה. כמה זה עולה? 500? זה יקר. ומה יש לי עוד? יש לי רייר במפרס.
אני חושב שאנחנו יכולים לקנות ספוילר, בכל זאת זה עולה 300, זה יותר זול. אני חושב שאני אלך על, על זה, על הפלייט, או יש פלייט, איך שהם רוצים שאני אגיד את זה. כן, אוקיי. אוקיי, אוקיי, יש פה כל מיני, יש פה, או, NFSU. זה המותג של Need for Speed, אוקיי, גלגלים מיוחדים, בוא... אני אהבתי את ה-6 שוטר. יש גם את זה שהוא נחמד. אני חושב שאני אלך עליו, הוא יותר מתאים לסטייל של הרכב. לדעתי לפחות הוא יותר מתאים לסטייל של הרכב. אפילו שהגלגל הזה יפה מאוד. יש פה ניאון לייטס. אני כל כך אוהב את זה. יש פה ניאון לייטס. זה כל כך יפה. אני כל כך אוהב את זה. אין את זה במשחקים היום. אין היום במשחקים ניאון לייטס. אני כל כך אוהב את זה. אני כל כך אוהב את הניאון לייטס. זה חבל שלא משתמשים בזה היום. זה כל כך חבל. אוקיי, בוא פשוט נעשה את המרוץ הזה. הארד. חברים, אני ממש אוהב את המשחק הזה, תסתכלו עליו. הגרפיקה אמנם באמת, היא לא מחזיקה מעמד כל כך היום, אבל יש לה את הקסם שלה, שמעו. יש לגרפיקה הזאת את הקסם שלה, ויש לה את הסטייל שלה, ואני ממש אוהב את זה. הגרפיקה לא כל כך גרועה, את האמת, כשחושבים על זה במבט אחר. אני אישית אוהב מאוד את המשחק הזה, וזו זה מכאן פשוט. אני מקום ראשון. אני מנצח את המרוץ הזה. אני רוצה לנצח אותו, אני לא. לא, הוולקסווגן הזאת לא תנצח אותי. היא לא הולכת לנצח אותי. בואי נא. בואי נא. בואי נא. בואי נא. בואי נא. בואי. תודה רבה לך. ימינה. דריפט! אוקיי, זאת הייתה טעות, זאת הייתה טעות, הדריפט הזה לא הלך לי. מה, לא, הוא רוצה לעקוף אותי נראה לי. הוא רוצה לעקוף אותי, אני לא בטוח, אבל אני לא רוצה שיעקפו אותי. אתה לא עוקף אותי, אתה לא עוקף אותי, אתה לא עוקף אותי. שמאלה, שמאלה, שמאלה. אוקיי, אוקיי, בוא נעלה כאן למעלה, אני לא יודע מה זה המקום הזה, אף פעם לא הייתי כאן, אבל זה קרוב לקו הסיום. אוקיי, אוקיי. יש כאן אתר בנייה ענק, פשוט נעבור אותו בכיף. והנה קו הסיום. הנה קו הסיום. פיניש! ניצחנו. חברים, אני חושב שפה אני אסיים את הסרטון. אני באמת מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. זה לא משהו שאני עושה בדרך כלל בערוץ, אבל באמת שרציתי לעשות על זה סרטון. ואני נורא מקווה שנהנתם, ואם נהנתם, אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון. כדי להראות שבאמת אהבתם את הסרטון. ואם אתם רוצים שאני מנסה להכין עוד סרטונים, אין לי בעיה לצלם על המשחק הזה עוד סרטונים בכיף, רק תכתבו בתגובות למטה, אני אצלם בכיף עוד סרטונים על המשחק הזה, כי אני ממש אוהב אותו. וזהו, אני נורא מקווה שנהנתם, אני אראה אתכם בסרטון הבא או בלייב הבא, תלוי מה אני אעשה. יאללה ביי.